סדרה של מפגשים, דוקטור יצחק דרימר, שלום לך. שלום. מרכז דרימר לבריאות אולטימטיבית. הרדר, איך הוא מייצר גשר שמחבר בינך בתור רופא, איש מדע, כירופרקט, שמבין ברפואה במובן הכי פשוט וישן של המילה, לבין איש הרוח שבך, שמדבר בשפה של אנרגיה ורטט ותדר וקוסמוס, איך הדברים האלה מתחברים ביחד? אז בעבר הפרידו את הדת מהמדע. המדע ברח מהדת כל עוד רוחו בו, כי צלבו אותו, ירו בו, לא ירו בו, אז שרפו אותו. כן. כי המדע השתלט כביכול על החומר ועל היכולות שלו והידע. הרוח, הדת, לקחה יותר את הפן של הנשמה. והם לא הצטלבו. אבל אנחנו יודעים שאנחנו מוזנים באופן חיצוני פנימי על ידי אנרגיה אורית עם כוח עצום של מידע שמזין אותנו ומקיים אותנו. אז אם אתה תגיד למדען נשמה, הוא יגיד לך שמה זה לא כל כך מתאים לי, ואם תגיד לאיש רוח או דת משהו אחר שלא בהגדרה של נשמה, הוא לא יקבל את זה. אם אתה מביא את המושג רדר, רטט ותדר, חותם אנרגטי אנושי קוסמי, שהוא בעצם הפן הנשמתי, הרוחני, אבל הוא גם הפן המדעי שמזין את האדם, אז אתה יכול לחבר בין שניהם לדבר הזה שנקרא יצור, או שהוא האדם, היציר, שמוזן מזה. אנחנו לא יכולים להתכחש לזה שאנרגיה מקיימת אותנו, נותנת לנו מידע, ובעצם מביאה אותנו לנראות והתנהגות כמו שאנחנו. זה קורה אך ורק על ידי אנרגיה ומידע. ואם אנחנו מתכחשים לזה, יש לנו בעיה. אז הדת, המדע, החיבור מגיע דרך הרדר. מצד אחד הוא נשמה, מצד שני הוא חותם אנרגטי אנושי קוסמי לתוך האדם. ובמקום הזה, גם המדענים וגם אנשי הרוח יכולים לפסוע ולהתחבר ביחד על הגשר הזה, שאותו אתה מביא כחלק מהרפואה האולטימטיבית. אנשים שרוצים לבוא ולהתייעץ, כי כנראה שמשהו ברדר לא עובד אצלם, או שהם התרחקו, או שהם מתקרבים אל הנר הכואב, פשוט ליצור קשר דרך כל המדיות הדיגיטליות, או להרים טלפון לפגישה, להתייעצות ולהפגת הכאב הזה. נשמח לעזור להם. דוקטור יצחק דרימר, איש הרפואה האולטימטיבית, תודה רבה לך. תודה.